טוב לכולם, אני מזכיר לכם, תהיו בנויים ביוטיוב, יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים ומסגרות דרך המספר הזה, והמספר הזה נועד רק להודעות. בבקשה, אני פה רוצה לעשות כליבת לחץ, כליבה הפוכה. אני רוצה להשחיל את הצינור הזה פה בצורה כזאת שיהיה בתוך עמות ההברגה, בתוכו עמות ההברגה, נשים לו פקק מצד שני, לחבר לו את הפלח הזה עם ההור מוכן כבר לפה, ואז עם האום לגרום ללחץ הפוך. כמובן שזה בהתאם לצרכים שלי. פה אני רוצה ללחוץ על המשקוף של הדלת ואין לי בעיה, אני מיד במקום אני עושה את זה, אני לא צריך את זה קבוע, עושה את זה, מפרק, שומר את עמות הברגה. את כל החלקים בעצם אני שומר. אני אסיים ואני אראה לכם. טוב חברים, פה אני סיימתי את הסרטון. המשקוף של הדלת קצת התכווץ. אז אני, זה הדלת של החדר שירות של אשתי. אמרתי לכם על הכביסה, אז היא פה קרוב. כל הכביסה פה קרוב. עכשיו, שמתי את המתקן הזה. זה כליבה לוחצת הפוך, פשוט מאוד, שמתי שני קרשים שלא יערוס, ועם זה אני סוגר. פשוט מאוד חברים, עמות הברגה, הסגירה דוחפת את הדלת, את המשקוף לשני הצדדים. זה בעצם כליבה הפוכה, כליבה של לחץ. זה חשוב. אתם יכולים להעתיק את הדברים האלה. אני האמת לא צריך את זה כל כך הרבה, אבל אני עושה. במקרה אני צריך, עושה, ממשיך הלאה בחיים. אז תיהנו, שיהיה לכם שבת שלום.